גם אורח חיים של אמא. כולה תל אביב, זה לא בגדד. והיה יפה אם היית בא לבקר את אמא יום אחד. מה, מי צוחק? אז אני צוחקת עליהם, בסדר? אני לא סופרת אותם. למה מי הם בכלל? מי אמר את זה? מלכה מוגרבי. בסדר גמור, אז תגיד לה שהיה יותר טוב שהיא לא הייתה מתערבת לאנשים אחרים בחיים שלהם, ובמקום זה הייתה דואגת לבעל שלה, אחבל, ולבת שלה שבת 30 ועדיין רווקה. יושבת כל היום בבית, מדברת כל הלילה עם גברים זרים באינטרנט. תאמין לי, חיים שלי, זה הכל מקנאה. היי. היי. אבישי, אני אדבר איתך קצת יותר מאוחר, בסדר? ביי, חיים של אמא. איך היה בעבודה? בסדר, לא נעלו אותי בחדר מורים, לא פינצ'רו לי את האוטו, לא תקעו לי נעשים על הכיסא, אז נראה לי שהיה בסדר. מה זה? זה מכתב מהעורך דין. עוד אחד? מה הוא רוצה עכשיו? הוא לא רוצה כלום, זה הסכם הגירושים שלך. איך את יודעת? הייתי סקרנית והיה לי משעמם, אז פתחתי את זה כשהיית בעבודה. טוב, עם שמות דומים כמו רותי ושוש, לא פלא שהתבלבלת וחשבת שזה בשבילך. השמות שלנו בכלל לא דומים. נכון. אני לא מאמינה על הנחום הזה. במקום לבוא ולגמור עם זה כמו שצריך, הוא שולח לי את המסמך בדואר דרך העורך דין שלו. שפן! חדש לך שהוא שפן? יאללה, תחתמי ותשלחי אותו ל1000 עזאזל. אז זה קודם מת לי את הלב. שוש, את יותר קרובה. בואי, תתעלפי פה, תתעלפי פה! אמרתי לך שזה נורא לא בריא לאכול רק מלפפונים, את מרעיבה את עצמך וגם ככה זה לא עוזר. לא עוזר, היית מתה. זוכרות את גדי? ההוא שפגש לפני שבועיים? כן, ההוא המושלם, ההורס, שיש לו עדיין כל השערות על הראש. ואני לא רוצה להרחיב פה את הדיבורים על הביצועים שלו במיטה. באמת לא כדאי שתרחיבי. נו, מה איתו? הוא הציע לי! הציע לך מה? נו, את גם כן. מה הוא הציע לה? סוף שבוע בטורקיה $199. נו, ו? תרגי. עוד לא הסכמתי. אמרתי לו שאני צריכה קצת זמן ואני צריכה לחשוב. הוא בא לאסוף אותי עוד מעט והוא רוצה תשובה. נכון שזה נורא רומנטי. אני הולכת להתארגן. למה לה לנסוע לטורקיה? כולם שם אנטישמים. תגידי, המוח שלך יוצא מהחדר כשאף אחד לא רואה? היא חושבת להתחתן. בטורקיה? לא עצרתי אפילו לשאול כמה זה עונה לי בלילה קר. דליה, את לא יכולה להתחתן עם גבר שאת מכירה שבועיים. באמת? למה לא? כי אי אפשר להתחתן עם מישהו שמכירים שבועיים. את לא יודעת עליו כלום. למשל, מה עושים ההורים שלו? הוא קבע אותם לפני 20 שנה, תודה להם. בסדר, מה הוא עושה בחיים? הוא קונה בזול, מוכר ביוקר. הוא נולד בבת ים, הוא היה תקיס בצבא, הצבע הוב עליו כחול, הוא צירוף של מכבי בחיפה, עוד משהו. מה שם המשפחה שלו? מה, הכל צריך לדעת על ההתחלה? כל החיים עוד לפנינו. דליה, את לא יכולה לעשות דבר כזה. למה לא? כי הנה, תראי מה קרה לרותי. מה קרה לי? מה קרה לה? היא התחתנה מהר, ועכשיו היא מתגרשת. חבל שזה רק לקח לה 30 שנה. על ההסכם שהגיע הבוקר כבר חתמת, גברת? שוש, נו באמת. מצטערת שיאמם לי. תלמדי בלט. באמת, בגילי. תקשיבי, דליה, אחרי שתגלי שלגדי הזה יש ילד עבריין בכלא, או אמא חולת רוח, או אבא קוקסינל, אל תבואי לבכות אצלי, בסדר? בסדר. לא. די, נו, די, בשם הזכו שנשאר לי בברכיים, תרגי כבר. איך אני יכולה להרגע? זה גדי. רגע, בואי, את תלכי לשעשע אותו קצת, עד שאני אסתדר. נו, תשתלחי. ולא להתחיל לי איתו. ואת, שבי. אמא, מה את עושה פה? באתי לליל הסדר. ליל הסדר זה בעוד 3 חודשים. אז רציתי להקדים את הפקקים, בסדר? הכל בסדר, אף אחד לא מת. בית האבות נשרף. נשרף? מה זאת אומרת נשרף? זאת אומרת, עלה בלהבה השמיימה. אוי ואבוי, ואיפה היית שזה קרה? למה את שואלת? תתקשרו אלייך? אף אחד לא התקשר, אני פשוט דואגת לך. אז אם ככה, אני הייתי במיטה. ואת בסדר? איך הגעת לכאן? בסקטים. עם טקסי, טפש. זה מזכיר לי, הנהג עוד למטה מחכה שישלמו לו 400 שקל. 400 שקל בשביל נסיעה של 15 דקות?
את היית צריכה לראות את הפרצוף שלו, של בן אדם שיכול לרצוח אותי אם אני לא אתן לו מה שהוא רוצה. גם לאבא היה פרצוף של אחד שרוצה להרוג אותך אחרי שנסעתם ביחד באוטו. אני אשלם לו. תדעי לך שאני הצלתי 3 זקנים ממוות, מכבי אש רוצים לתת לי צל"ש. חמוצה אחד. תקשיבי לי רגע אחד. זה לא שהסכמתי אבל לא את לא יכולה. היי, תראי את מי רואים פה. היי, ריבה, מה שלומך? יותר טוב ממך. פשוט הציעו לנישואין, אז אני קצת משתעשעת. ברור שהציעו לך, את קלה יפהפייה. העיקר שאותי תוקעים בבית אבות. מה היא עושה כאן? שומעת מצוין, זה מה שאני עושה פה. עוד לא התפתעתם מהפרנקינה? למה את מדברת ככה? עם כל הכבוד, תיזהרי. שוש, אני לא ממליצה לך להסתבך עם מישהי שהרגה 8 גרמנים בידיים שלה. 8 גרמנים? למה? מה הם עשו לך? הנהג אמר שגררת אותו מרמת אביב עד קיבוץ לוחמי הגטאות בשביל לפגוש חברים? ולמי את מאמינה? לאיזה נהג טקסי או לאמא שלך שסחבה אותך 9 חודשים בבטן שלה? אתם לא יודעים מה זה לגדל ילדה בגובה הזה. הלוא שהג'ירפה הזאת הייתה גומרת לינוק היה יוצא ממני כמו פנצ'ר. ועדיין סוד בסירים. הבנו. ותפסיקי לאכול את הזבל הזה. שוש הכינה ארוחת ערב. שישרפו לי המעיים אם אני אוכל מה שאבו מאזן הזאת מבשלת. גדי! הדלת הייתה פתוחה, אז שלום לכן. בנות, תכירו, זה גדי. גדי, רותי, גדי שוש, גדי, רותי וריבה. יש עוד מישהו בבניין שאת רוצה להכיר לו? את בטח אחות של דליה. אתה בטח על תרופות יותר מוצלחות משלי. גדי. כן. נעים מאוד, גדי. גם לי. אמור לי בבקשה, מאיפה אתה? בבלי. ולפני זה? ראשון. יפה. מאיפה ההורים שלך? אנחנו דור שביעי בירושלים. ולפני זה? מה לפני? עוד מעט תגיעי לקופים. אמא שלי באמת סיפרה שיש לנו משפחה בגן החיות התנ"כי. אבל אנחנו בקשר. איזה הומור יש לו. שמזוז? כן. הזמנתי מקומות במסעדה החדשה בנמל תל אביב. היה נעים להכיר אתכם. חבל על הכסף, זאת תזרום איתך גם בשביל סביחה. תשים לב, בזמן האחרון המוח שלה לא משהו. המוח אולי לא משהו, אבל השמיעה יוצאת מן הכלל. רותי, אם דליה וגדי מתחתנים, מה אנחנו עושות? אנחנו נחכה מחוץ לחדר שלה עד שהיא תוציא את הסדין, ואז אנחנו נראה אותו לאבא שלה. את לא חושבת שהיא עדיין בתולה? אל תהיי תמימה, זה לא מתאים לך. אני מתכוונת, מה נעשה? איפה נגור? אני לא חוזרת למושב. יהיה בסדר, נסתדר. ודברי בשקט, אני לא רוצה שאמא שלי תתעורר. למה, מה יקרה? היא תתעורר, זה מה שיקרה. היא כבר הספיקה לקרוא לי היום גמל, אנטנה, ג'ירפה ועמוד. אל תתרגשי ממנה כל כך. דליה סיפרה לי שהיא עברה שבץ, אז לא צריך להאשים אותה. כל מה שהשבץ עשה זה להאט אותה קצת. את יודעת, כשהייתי קטנה, היא הייתה קופצת עליי מהארונות ועושה לי בא! ואם הייתי מעזה לבכות, היא הייתה אומרת לי איך לא הייתי שורדת יום אחד ביערות. את יודעת מה? אולי אני סתם דואגת. אולי ברגע האחרון דליה לא תסכים להתחתן איתו. היא תסכים, זאת דליה. דליה לא מסוגלת להיות יום אחד בלי גבר. את יודעת שאת בעלה השלישי היא פגשה בלוויה של השני? פשוט לא רוצה להיות לבד. אבל היא לא לבד. יש לה אותנו. בסדר, אבל יש דברים שאנחנו לא יכולות לעשות. או שאף אחד לא יגיד לך את זה. באמת. אני במשק הייתי מתקנת הכל. רהיטים, טרקטורים, פרות. את היית מתקנת פרות? אם הם היו מתקלקלות, אז בטח. שוש, נו, את יודעת למה אני מתכוונת. את מתכוונת טלוויזיות ודברי חשמל? זה נכון, יש לי קצת בעיה עם אלקטרוניקה. סקס בדואית, סקס. היא מתכוונת לסקס. ומה? היא מוכרחה את זה? את לא? לא. זאת אומרת, זה לא שאני לא אוהבת את זה. 5 בנים בכל זאת יש לי, אבל מאז שאבנר נפטר, לא יצא. מה, מאז אבנר לא היה לך כלום? כלום. מה כלום? כלום? כלום. גם לא לבד? מה לבד? כלום.
אפשר לחשוב איזה סקס מטורף היה לך עם הנחום היוץ הזה שלך. על הסכם הגירושין חתמת כבר? ממש ימם לך, אה? לא, ואני לא חותמת. פעם אחת בנישואים האלה, גם אם זה לקראת הסוף שלהם, מגיע לי שבעלי... תמחי אסמו. מה ששוש אמרה. יגדל ביצים, יביא אליי בעצמו את ההסכם, נחתום עליו ביחד, וגם אם תברח לו לקראת הסוף איזה סליחה קטנה, לא יקרה כלום. עד שהיוץ הזה שלך יגדל ביצים, את תהיי מקומטת, זקנה ומרירה. זה כבר קרה. יום אחד לא היית שורדת בים. יום אחד. דליה. אף פעם לא הרגשתי בחיים כל כך מאושר. חכה תראה ביחד דבש, איזה אושר יהיה לנו. מזל שאין הרבה לחכות. די, הבנות יכולות לשמוע. אבל לא מספיק טוב. ערב טוב, בנות. אני בטוח שיש לכם הרבה על מה לדבר, נכון? אנחנו נתראה מחר? לא, מה פתאום, זה עושה מזל רעה. נתראה מתחת לחופה. להתראות לכם. ביי, גדילה. להתראות. מה, כבר יש תאריך? ב-13 לחודש הזה. את יודעת שזה בעוד יומיים? בתוקה שלי בגילנו שעשיתי צונח 2 סנטימטר בדקה, לי יש זמן לפרוצדורות. אבל אם הם התחתנו, איפה אנחנו נגור? שוש, בפעם הבאה לפני שאת אומרת משהו, פשוט אל תגידי אותי. אהובה שלי, מה חשבת? שאני אשרוד את החברות הטובות שלי לרחוב? גדי עובר לגור פה רק בעוד 1.5 חודש. זאת אומרת, יש לכם 1.5 חודש לחפש. ואני מבטיחה לכם, כשאני חוזרת מהעיר דבש, אני עוזרת לכם למצוא דירה. למה את לא אומרת כלום? כי תראי אותה, היא מרחפת באוויר מרוב אושר. איך מרחפת? זו דליה. הלוא הגרביטציה זה האויב מספר 1 שלה. רותי, אנחנו חייבות להזהיר את דליה. אסור לה להתחתן עם הגדי הזה. כן, אז למה סידרת לה את הבן שלך בתור רב? אני לא יכולה לתת לחברה שלי להתחתן בלי רב. אבל רגע, אמרת שאסור לה להתחתן, אז תחליטי. אסור לה. אבנר אמר לי בפירוש שאני חייבת להזהיר אותה. אבנר. כן. שוש, כמה פעמים עוד ננהל את השיחה הזאת שאת לא יכולה להקשיב לכל מה שאבנר אומר לך? למה לא? הוא איש חכם נורא. חכם ומת. רק בגלל שאת לא מדברת עם בעלך, גם לי אסור. כן, אבל זה שהוא מת אמור להקשות קצת על העסק, לא? הוא מת, הוא לא אילם. אני לא מבינה איפה השכל שלך לפעמים. שוש, תקשיבי. גם אני לא מרוצה מזה שאני צריכה להתחיל עכשיו לחפש דירה חדשה, וגם אני חושבת שדליה הייתה צריכה לחכות קצת לפני שהיא רצה להתחתן. אבל דליה היא חברה שלנו, והיא החליטה שהיא מתחתנת, אז אנחנו צריכות להיות פה בשבילה, בלי קשר למה שבעלך המנוח אמר או לא אמר לך. זה ברור? כן. יופי. אני הולכת לדבר איתך. דליה! דליה, אני חייבת לדבר איתך. מה קרה? 2 דקות. זה לא יעבוד. גם אם הטקס יהיה מקוצר, אני לא אוכל להתחתן, כשאני כל הזמן מחזיקה את האוויר. טוב, להיכנס לסמלה הזאת זה לדרוש קצת יותר מדי, גם ממך וגם מהסמלה. אז אני אפתח קצת את השרוכים, אני אשים את העינומה, אני אשום עמוק לפני הטקס, אתם לא מבינות? אני חייבת להתחתן עם הסמלה הזאת. זו סמלת המזל שלי. אני התחתנתי איתה בכל 4 החתונות שלי. 4 חתונות זה נקרא מזל? את ראית פעם את הסכמי הגירושין שלי? דליה, מאמי, אני מזהירה אותך. גם ככה היא בוכה, אז מה זה משנה? דליה, אני יודעת שזה נראה חפוז, אבל זה שאתם פה בשביל לתמוך בי, אני כל כך מעריכה את זה. אני יודעת שאנשים חושבים שהשתגעתי, אבל אתם חברות כל כך טובות. אפרופו חברות טובות, דליה, תקשיבי לי ותקשיבי לי טוב. זה שאת חושבת שבעלך המת הזהיר את דליה מהחתונה זה נוגע ללב ופסיכוטי כאחד. אבל דליה החליטה שהיא מתחתנת מחר, ואת בתור חברה טובה שלה צריכה לשמוח בשבילה ולהפסיק לבלבל את המוח עם השטויות שלך. אם זה בלבול מוח, אז למה את לא... אם זה בלבול מוח, אז למה את כל כך מפחדת שאני אדבר איתה?
את יודעת מה? את צודקת, לכי דברי איתה. רק אני רוצה להראות לך איזה פה משהו קטן. מה? רותי! מי לא הייתה שורדת יום ביערות? מי? רותי, זה לא מצחיק! תפתחי, רותי! מי זה שם? ריבה, זאת את! מי זה? שוש! איזה שוש? שוש בבסט! לא מכירה. תחת! ריבה! כי אני הומלסית עוד כמה ימים, והיא גם האמא שלך, זה למה? מה זאת אומרת אתה לא מוכן שאנחנו נבוא לגור אצלך? אבל אני לא ידעתי את זה. אוקיי, ביי. תגידי, את נשכת את אשתו של דורי? לא חזק, היא גמרה לי את הבמבה. אני כל כך רעבה, שאם יעזור לי, אני רואה כפול. תאכלי משהו. שוש, עזרי לי. אני לא רואה, מה בסיר? יש שם אורז. מעולה. שהכל נהיה בדברו, אמן. אוי, הרבה יותר טוב לי. צריך ללעוס פעמיים חי. את אכלת קרגיר. מספיק, זה מספיק, אני כבר מרגישה את זה, זה יבלוט. אין דבר. אני אתחתן בשמלת המזל שלי, ואז אני אוכל פיל. יופי, אז יהיו לנו שתי נשים נשואות בבית. מצחיק, אמא. רגע, אני רוצה להבין. את עוד לא חתמת רותי? תגידי לי, למה את מחכה? שאנחנו יגיע לכאן ויתחנן על 4? מותק, לא כולם מתחתנים ומתגרשים בשליף שלף כמוך. יש כאלה שזה קשה להם. התקשרתי היום לנחום. נו. חשבתי שהוא יבוא לחתום איתי. הוא חתם לבד ונסע להודו. אתם מבינים? לאירופה הוא לא לקח אותי בתירוץ שהוא שונא לטוס, ועכשיו הוא נוסע להודו. להודו! תהיו טילי, דווקא טוב. הודו, אולי הוא ייקח טריפ מגולגל והוא ינסה לעוף. חכו מה אני הולכת לעשות לו שהוא חוזר. הוא חשב שזה נגמר, את הכל אני הולכת לפתוח מחדש. הדירה המסריחה של אמא שלו, פיצויים על 3 שנים שהוא בגד בי מאחורי הגב, את הכל הוא יצטרך לעבור אם הוא רוצה את החופש שלו ונוסע לי להודו. להודו! להודו! הלוואי שימות, שיהיה לו טפילים במעיים ושישרפו אותו בגנגס. גדי, מחמל נפשי, אנא, ענה לנו. אנחנו עדיין מחכות, רק תיתן עוד שנדע שאתה בסדר. לאן את חושבת שאת הולכת? למטבח, אני רעבה. סליחה, מה רבע? השתגעת? את בדרך לחתונה. רותי, את גדי. הולכת להגיד לה? מה יש להגיד לה? גדי. אנחנו לא יודעות שום דבר. הוא לא עונה לי. טוב, די ברור מה קורה כאן. נפל לך האסימון תודה לאל? בטח, הוא שכח את הפלאפון מההתרגשות של החתונה. אתם תראו שאנחנו נצחק על זה כל יום נישואים, תזכרו את הסיפור. אולי תתקשרי לקרובים שלו, הם בטח יכולים לעזור. אוי, זה רעיון מעולה. מי שמכירה אחד? את לא מכירה את הקרובים שלו? לא, יש לו משפחה קטנה. בגלל זה רציתי להתחתן איתו. אוי, בואו נפתח גלגלצ. בטח הייתה תאונה בדרך, יש פקקים באיילון. מה, ריבה, למה החלפת בגדים? ההוא לא מגיע, והחותני טיפס לי, אז החלפתי. סליחה, הוא מגיע! ועוד איך הוא מגיע! כמה זמן נצטרך לחכות עוד? סליחה, דברים טובים ממתינים לממתינים. נכון, רותי? לא צריך לקפוץ למסקנות. אבל הוא יגיע, נכון, רותי? דליה, תקשיבי. כולנו רוצות שהיום הזה ייגמר כשאת נשואה לגדי, אבל את חייבת לקחת בחשבון גם את האפשרות האחרת. תנו את אמונה שכמותכן, אתם תראו שהוא יגיע, אתם תראו שאני וגדי, כשנרוץ לנו לחוף בתנריף, ירחת דבש ונצחק ככה. הנה, בבקשה, הנה, הוא הגיע. אמא. את דליה? לא, זה אני דליה, זה גדי, נכון? מה, הוא נפצע? הוא בכביש, הוא מגיע, הוא בתל השומר. אני מצטער, אני מוכרח להגיד לך שגדי נמצא כרגע במעצר. מה? את נתת לו זכות חתימה על הצ'קים שלך? כן, הוא היה צריך לארגן את ההרתעה שלנו. הוא פיזר צ'קים של 100,000 שקל. מה? אם זה מנחם אותו, הוא עשה את אותו תרגיל עוד 5 נשים. 100,000 שקל. סחטן עליו. לא, זה מגיע לי.
מגיע לי, אני טיפשה, אני מטומטמת, זה מגיע לי. בואו, תקראו לרב, תקברו אותי בחצר ככה, עם השמלה והבוקה. הלוואי שהתולעים יאכלו את הבשר שלי, אמן. עם השמלה הזאת, אפילו לתולעים יש קו אדום. גברתי, אני מצטער, אני חייב להודיע לך שאת צריכה להמציא 100,000 שקל תוך 14 יום. אבל אין לי 100,000 שקל. טלי. מאיפה היא תמציא לכם 100,000 שקל? לצערי, מכיוון שהיא נתנה לו אישור חתימה, תוך שבועיים יגיעו לכאן נציגים של ההוצאה לפועל. ומה אם הגברת תשלם את 100,000? אז ההוצאה לפועל תסיר את העיכול. תודה, תודה רבה. אמא, מה זה הכסף הזה? מה את עושה? אני רוצה ליהנות מהכסף שלי עכשיו. אחרת מי ייהנה ממנו? את? את בכלל יודעת ליהנות ממשהו. תתני את זה לדליה. אמא, דליה לא תוכל להחזיר לך סכום כזה. לא נורא. זה הכסף של הרנטה. סך הכל יצא ששילמתי לה 2 מראש. 2 מראש על מה? שכירות. מה אמרת? אני לא חוזרת לבית אבות ורוקמת את עצמי למוות. אני נשארת לגור פה. פה יש אקשן. תיזהרי שלא תאכלי אצבע בטעות. תעשי לי טובה, שילך תביא לי בבקשה את החרדל. אני לשמלה הזאת לא צריכה להיכנס לפחות שנה, ככה שאפשר לאכול כמו שצריך. בבקשה. אל תגזימי. תוך חודש תכירי עוד מישהו ותתחילי למדוד אותה מיד אחרי הדייט הראשון. למה? למה תמיד זה קורה לי? עזבי, העיקר שנפטרת מהאידיוט. הוא נפטר ממני. אמרתי לך שהוא אידיוט. נכון, ועכשיו הגיע התור שלהיפטר מהאידיוט שלך. קדימה. תחתמי אלה מסמכים וגמרנו, תפטרי ממנו. מה יצא לך מזה? הוא יבוא לבקש לך, אז מה? את תהיי פחות כועסת, הוא יהיה פחות אידיוט. קדימה, לחתום וגמרנו. איפה הנה, את עושה את זה כמו גדולה. לא. תחתמים. שוש, אני מצטערת שלא הקשבתי לך. אמרתי לך אתמול כמה דברים אני לא כועסת. את לא צריכה לבקש ממני סליחה, תחתמי. צודקת. אבנר, אמרתי אתמול כמה דברים הוא מוסר שהוא סולח, תחתמי. נו, למה את מחכה? תחתמי. שיניתי סטטוס. לחיים. לחיי התחלות חדשות. רגע. לפני לחיים. אמא, מה בדיוק קרה עם השריפה בבית אבות? אני היה לי קר, והדלקתי את הספירלה, ואז קראו לנו להרצאה, ופתאום באמצע ההרצאה הייתה אזעקה, וזהו. זה באמת מה שקרה? לא. אבל זה מה שתגידי במשטרה, אם ישאלו אותך מה היה. לחיים. פשוט תחתמי, וגמרנו, תשלחי אותו ל1,000 קיבינימט. אוי שיט, תחתמי ותשלחי אותו ל1,000 קיבינימט. למה אני אומרת קיבינימט? יאללה, תחתמי ותשלחי אותו ל1,000 קיבינימט. בדוקה שלי בגילנו שהציצי צומח. צומח? למה כל צומח? 2 סנטימטר. כל תגע תחת שלי צומח. לא יכולה. האמת עוצרת האוויר, שנייה. נתראה מחר. לא, מה פתאום, זה מביא מזל רע. נתראה רק אחרי החופה. ביטה, זה טוב. אתה תתחתן, אני כבר אגיע.